כן. היי. מה שלומך? אנחנו סיכמנו משהו. אני חושבת שהייתי מספיק ברורה. נכון? נכון או לא? כן. אז די, מספיק. אמרנו שדי, אז די. אני מתגעגע. אתה מה? מתגעגע. אני רוצה לראות אותך. אמרתי לך, זה לא יקרה. אבל למה? את יודעת טוב מאוד למה. אבל מה קרה? מה השתנה? שום דבר לא השתנה. אז מה? טעיתי. זאת הייתה טעות, אני מצטערת. מצטערת שזה קרה? אילנה. די, פשוט די. אני לא מוכנה להמשיך לנהל איתך את השיחות האלה, את שומעת? זאת הפעם האחרונה שאני אומרת.